מה שנראה לכם פה, ספר ישן שכתבנו, נגמר כבר, אבל כל הספר מתייחס למילה שמחה, סוד השמחה בלשון הקודש. הרבה עמודים בספר, כמובן דברים חשובים ביותר, סוכות, שלוש פעמים שמחות, שמחתם לפני שמולקחם, שמחה אלאית, היית צריך שמח, ושמחת בחגיך, שלוש שמחות שיש רואים בזה, יש שלוש החלקים באדם, שמחה גבוהה ביותר שמתבטאת במוח, בהתקפה, בהשקפה, באמונה, שמחה כמובן ברגש, בלב, ושמחה למעשית, ריקודים, שירה, ניגון. אבל מה שהבאנו פה, דברים מעניינים כמובן לא לעקוב ולראות את הכל, להיות בהרבה חומר, אבל דברים מעניינים ששבנו מכל מיני ספרים וראינו את החשיבות של השמחה. הרבה מזה כמובן מברסלב, שמאוד מאוד מדגיש את העניין של השמחה. כל מה שהבאנו זה, אתם רואים פה חשיבות מיוחדת מעולה על שמחה כאוגר משפיע על שירות האדם. אכן שורשתי המילה, שמחה, שלמות, בעצם מעניין זה אומר המהר"ל, ששמחה מביאה שלמות, זה הולך ביחד, והדמיון הוא באותיות האדומות, שמח שין ומחת, ושלם שין למד מהם. עוד האותיות שין, שין, מם, מם, מופיעות בשניהם, האותיות השונות הן חת, זה אחרי זה עניין של חיות. ודאי בחיוב, בשמח, ואילו הלמד זה עניין של לב, לימוד כמובן. כן, יש לימוד שכל הלב, שמחה שיסודה, שמחת חיים. המעניין זה שהאות הראשונה, ידוע ששלושת אותיות של שורש, זה לפי שלושת החלקים של הנשמה, הראשון זה כאילו המשמה של המילה, השנייה הלב, והשישי זה הנפש הזה. כלומר, החשיבות ביותר זה האות שין. אם כן, האות שין גם, גם בשלם וגם בשמח, האות שין מסמלת לפי ספר היצירה, שמיוחס לאברהם אבינו, יסוד האש. כלומר, יסוד האש זה גם, כיוון גם קשור לאור. כל יסוד אשר קשור למידת העירה והגבורה. ואילו האות מ' מסמלת את יסוד המים, ידוע שזה הקדוש ברוך הוא ברא את המים האות מ', לכן המ' קרוב למים, רק האות חסרה, חמצן, אבל המ' גם הצורה שלו אפילו באנגלית, גם של מים. עוד הוא קשור לחסד ואהבה שממשולה למים. שמח מורה על שילוב בין מידות עצמו, יראה וגבורה, ברור, ידוע שה... כתוב בספרים שהשמחה קשורה לבינה, בינה קשורה למזר, אבל גם לידת מין חסד ואהבה. מה יש פה? הרמוניה, כן, של שין ומם, של אש ומים, שעירה ואהבה. כל מיני אלה, מכאן מובן מדוע הביטוי איש נוטה שניתן למשה רבינו, האיש משה, צדיק, וכן לנוח, כי שלמות איש, כך כתוב בספרים, זה ראשי תיבות של המילים אהבה, יראה ושמחה. ממש לא יאמר. אלו באמת השילוב ההרמוני המושלם. אם כן, שמחת הסוכה, נראה שהסוכה מסמלת את השלמיות האלה, דין וחסד, הלוגימציה של סוכה, 91, שזה אומן, יסוד האמונה, האמונה. זה יסוד השמחה, כשיש אמונה שמחים, כשאין אמונה מסתבכים. בכל זאת, הרעיון הוא סוכה, כתוב בספרים, זה יסוד האמונה והביטחון, מקבלים בסוכה. כן, סוכה גימטריה, 91, שזה גם י' כו' כחסד ודין, אדנות, א' דן דיוד יוד. נמשיך הלאה ונראה פה משהו מאוד מעניין,
כן, זה הפרטים שיותר מתייחסים לאהבה ויראה, וננסה לראות קצת יותר רעיונות שקיים בשמחה. וידוע מפורסם שכתוב שכל הגלות, כל הצרות היו תחת אשר אהבת את השם הולכה בשמחה. מעניין. כן, לא יאומן, הגלויות, ולכן מפורסם וידוע שבפורים יש כל יום 14 כבשים, ביחד 98 כבשים, וזה כנגד יעקב כמובן. אומר השם ישמואל שה98 כבשים, קורבנות של סוכות, מבטלות את ה98 קללות, כן, של כי תבוא, לא יאומן, שמקור כל הצרות. כי תבוא, זאת הפרשה שקראנו לפני השואה בגרמניה, נדן אלול, בכל שמחה, נבדיל את השם בשמחה. כן, הרעיון מאוד מעניין כמובן. ממשיכים הלאה, נראה גם דברים מעניינים על לימודים שכמובן שהרבה נמצאים בגימטריה. אם כן, משהו מעניין זה בגימטריה הקטנה של שמח. אמרנו כבר, יש לנו הספר המסורים בגימטריה, יש הרבה שיטות גימטריה קטנה, קטנטנה, גדולה, מלאה. יכול להיות, מה שמעניין זה שהמילה שמח ככוח מאחד את שני הצדדים מגלים מהערך המספרי של אותיות שמח בגימטריה קטנה. 15, כן? 3, 4, 8. 15 זה הערך המספרי של שתי אותיות י'-ק' משם השם. המשלות את החוכמה, ידוע י' זה החוכמה שבימין, מקור אהבה והחסד. ואילו האות A, אות הבינה שבשמאל. הערה, הנה, אז עוד פעם גם אפילו גימטריה קטנה רואים את השמחה, שבאמת זה שילוב של חוכמה ובינה, אהבה ויראה. כן, אהבה ויראה, האמונה היא המקור השמחה. וזה מה שרואים בגימטריה הקטנה 15, בגימטריה הקטנטנה זה 6, 1 ו-5 זה 6, זה היסוד, כמובן יסוד. הצערה היא מקור השמחה, ידוע מפורסם, ביזה השם ישמואל ואחרים, מדוע מת סוכות, כולם שואלים למה סוכות, דווקא בתאריך הזה ידוע, גם נבין לה, יש הסברים, אבל הסבר מאוד מעניין הוא שסוכות זה חג של שמחה, חג של שמחה, כדי לשמוח, צריך להיות טהור, כן? מביא השם ישמואל דקה, גם מלשון נקי, כן? יכול להיות זה אומר שהעניין של שמחה תלויה בטהרה של נשמה, כן? מה שהרוח, נשמה כמו יותר נקים, יום טהורים, השמחה היא יותר גדולה. סוכות זה זמן של שמחה. נו, צריך כמובן את הטהרה של יום כיפור, ראש השנה. דרך אגב, ראש השנה, יום של דין, יראה, וכיפורים, יום של חסד, אהבה, בודקי גם, שבא לידי ביטוי בסוכות, שזה ב-15 בחודש תשרי, זה ה-י'-ק' שבא לידי ביטוי בסוכות, וזה העניין שהשמחה גם. כל יסוד מאוד חשוב כדי ליהנות מהסגולות הנפלאות של סוכה, שנקרא את המקדש, השכינה שורה בו, המון המון דברים חשובים
לגבי הסוכה הקדושה שנמצאת בה. יש הארי אומר, כמו בית המקדש, נו, כדי לזכות לחוש את הדברים האלה צריך להיות טהור, כן? חס ושלום שלא תיאוריה נשמה, רוח לא פועלת, לא מרגישים. הסבר מאוד מעניין, מובא, התיבה היא בבחינת הסוכה. מי יכל, איזה בהמות יכלו להיכנס לתיבה? בהמות שלא חטאו, כן, מה שבהמות, כן, ממש, כן, ככה ידוע. היו בהמות טהורות שנכנסו. מסבירים אותו דבר, להיכנס לסוכה ולחוש לסוכה, אפשר לשבת בסוכה כל אחד, אבל לחוש ולהשיג את השגות הנפלאות לסוכה צריך להיות טהור. מלך אחרי ראש השנה, יום כיפור, 4 ימים שאדם עסוק בלולה בסוכה שאין לו זמן לחטוא, ולמלך רק מהיום הראשון של סוכות, הראשון יום הראשון בא חשבון לבנות, נו, לכן כשבאים ליום הראשון עדיין באמת תיאורים ומילה הנשמה פועלת וחשה ומרגישה את האור המיוחד של הסוגה. הרבה וגימטיות בזהו, אבל משהו מעניין ביותר זה מה שאומר רב שמשון רפאל הירש. רב שמשון רפאל הירש מתייחס הרבה מאוד, אפילו יש ספר שלם, כן, שמראה על כמעט על כל שורש קשר בין מילים שונות, והקשר מתבטא באותיות שהן אותיות שמתחלפות, מה שמחה. שמחה, השין שבה, אות הראשונה, היא אות השיניים, כמו צדיק, שידוע ששין וצדיק הם קשורות לקבוצה של האות, אותיות של השיניים. אז אומר שמשון רפאל הירש, ששמח מתייחס אפי רב שמשון רפאל הירש למילה צמח, להיות אותיות שין וצדיק מתחלפות בהיות השיניים. שמח היא בבחינת פעולת שמח לאדם שהוא מצמיחו מגלו ומשלימו. מכאן חשיבות השמחה לתפילה, ללימוד ולקיום המצוות. השמחה מצמיחה ומעלה את האדם בדרגות גבוהות. כידוע, אמר הארי הקדוש על עצמו, שכל הסוגותיו הנעלות הגיעו בכוח השמחה שהיה שרוי בו. ומכאן כמובן חשיבות השמחה להשגת רוח הקודש. כשחזל אומרים, מסכת סוכה ותרגיל, השמחה בית השמה, והיו שואבים רוח הקודש, פעולת שמח לאילן נעשית על ידי חום השמש, והמים, אותן מסמנות אותיות שין, ודומה לצמח הדורש אש ומים, לשמחתו כן, האדם המשול לאילן, כי האדם יצטט, צריך עירה, אש ואהבה, מים לצמיחתו. הזוהר אומר כי יראה ואהבה הם כנפיים שמעלים את המצוות לעולמות עליונים. אהבה היא כנף ימין, יראה היא כנף שמאל. השמחה נובעת ממידת היושר, כפי שנאמר, פיקודי השם ישרים מסמך לב. ישרים הם. יושר במצוות השם היא מקור שמחה לאדם, דבר שמגלה פניות, מילוי אותיות המילה שמח, שין ממשין, יין ממשין, שווים 510, כערך המילה ישר. אם כן, דברים מעניינים ביותר, חשובים, על עניין השמחה שתופס מקום כל כך חשוב בחג הסוכות. טוב, הזמנו יותר, כמובן, על הקשר. ושמח ושיר ישר, שאדם ישר הוא יכול לשיר, שלא ישר, נו, השירים שלו לא כל כך ישרים, כל מעניין. ממשיכים הלאה
ומה שהבנו כאן דברים, אני שמח שזה גמרא, הוציאות יבוק, כן, לפי הרמב"ם, גם דברים מעניינים שהרחבנו מאוד בספר, ומשהו אחר מעניין, כיוון אם נקרא את הספר פה זה הרבה זמן. בכל זאת, מה שמעניין זה מה שמופע בספרים. בספרים מובא ששמחה מעוררת מחשבה. במה זה מתבטא? איבדו עבודת השם בשמחה אומרת, מחזקת מחשבה, הדבר מתגלה לפי התיקוני זוהר. מדמיון האותיות בשמחה ומחשבה. מחשבה מאוד קשורה לשמחה. אם יש מחשבות נכונות, אמונה, ביטחון, כמובן שמירת המצוות, תורה, קיום התורה. מה המחשבה היא על דברים חיוביים בתורה, אז יש שמחה, לכן האותיות מחשבה ושמחה. ידוע ומפורסם שהמחשבה היא בעצם משפיעה על הכל, כן? כשיש מחשבה חיובית, נכונה ואמיתית, אז כמובן החיים הולכים בסדר. חס ושלום שההשקפות, המחשבות לא נכונות, נו, יש הרבה תסבוכות בחיים. לא, לא. הכל הולך ישר שצריך לשיר. בכל זאת, מאוד מעניין מה שהתיקוני זוהר אומר. מעניין שהרעיון הזה של החשיבות של מחשבה שמשפיעה על המוח, אז גם אפשר לראות את זה במילה שמח, שהיא מורכבת משין מוח. האות שין מסמלת את האש ואת האור. כן? ואפילו האותיות שמרכיבות את האור שין לפי שיטת שאין אותיות זין בשמאל, י' באמצע ובר בימין, זה אותיות זיו, זיו ין שלו, כן? האות שין, האותיות של הזיו, שזה מאיר למוח, ועל ידי כך כמובן מתחזקת ומתעוררת המחשבה. ההארה הזו של המוח על ידי השמחה משרתת את דעתו של אדם ופותרת את ספקותיו, כפי שאומר הפתגם המפורסם. אין שמחה כהתרת הספקות. על פי הסוד, ספקות האדם באות מכוח יסערה, המעורר את העיניים לראות את האמת, כלומר מעביר את העיניים לראות את האמת, על דרך הגימטיה. רעיון זה מתגלה מערך המספרי של המילה המלאק וספק, זה זוהר אומר, כן? אחרי שהכוח של המלאק ידוע ככה בדרך הוא מקרר, ומביא ספקות לבן אדם, כן? אז מילה ספק והמלאק אותו דבר. כשכוח המלאק ימחם לעולם, אז השמחה מתרבית. לכן אדם, כשנכנס אדם, מרבים בשמחה, למה? כי השמחה, למחות את כוח הרע, מתגלה גם מרכב המילה שמחה, שין מחייה, כן, ממש. שין מרמז בשילה, לפי אותי רבי עקיבא, לשון הרשעים, כך אומר, שין זה לשון הרשעים, האוכלת והורסת את האדם, לשון שיניים. והעולם זה הכוח של השין, לשון שיניים, שיני רשעים, הם שעוזים את כל הבעיות. אם כן, נמשיך הלאה ונראה. מה שמפורסם וידוע, כי בשמחה תצאו, רק על ידי השמחה יוצאים מכל הצרות. על ידי השמחה יוצאים מכל הצרות. אור בשמחה הן תכונות הצדיק, ושומר הפסוק, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה, ממש כמו שראינו, השיר, השמחה, האור, הכל כמובן שורש ההצלחה. לבן אדם להיות שמח, ישר. כשכנועת הצדיק מכוסה ומעובה בחומר גשמיות, נמצא אדם בעצב. זה דבר מתגלה מהמילה, מהמילה עצב, שמורכב מאב, אבים מכסים את הצדיק. כלומר, אבים האלה זה כמובן קליפות, חומר, כן, שמרזות את הצדיק.
צדיק מקור האור, כמו שאומר, אור זרוע לצדיק. ממילא, כשחז ושלום יש הרבה קליפות של חטאים, שמחסו את הצדיק הזה, יש עצב, אולי גם עצבנות. בכל מעניין שמצב של עצב, שהפנימיות, הצדקות, מחוסה, זה יכול להביא את האדם למעשה בסע, כן? גם בסע גורם לו עצב, זה ביחד. זה הכל כנגד השמחה. חשיבות השירה כמובן, שירה וכלי ניגון מאוד חשובים, כמובן שמחה ותשואבה. שירה מקור השראה, כוח השירה המעורר את השכינה, השכינה שורה למתוך שמחה, מתגלה מפניות למילה שיר. אני אכתוב את האותיות שיר מילה שין יוד רש אי יון, וניקח את הפנימיות וו דלת שין, איזה שכינה, כן? איך המילה שכינה? אז רואים שבתוך השירה, על ידי שירה, גנוז כוחה שמביא אותנו לשכינה. השירה וההשראה של השכינה קשוחות וכרוחות זה בזה. השירה וההשראה של השכינה קשוחות וכרוחות בזה, כמו שאמרנו. והגימטריה מעניין שהמילה שירה במילוי, קוראים לדעת, שראינו, זה 900, כלומר שמסמל את שלמות היסוד, ידוע שתשע. מהכתר, אם שומחים את הכתר, את עשרת הספירות, אז היסוד זה התשעי, החדשה מאוד, זה השלמות של מידת היסוד. פניות המילה, מילוי, ההרמוניה והשם של השם, השם הקשור מילת הדין, אדנות, ושם התפארת, הרחמים, כפי שאמרנו יוד כבב, כמגיע ל... גימטיה, כלומר שאם נכפיל עוד ועוד, כפי שמביא אגרד החלה, זה שלום, שלמות. לב שמח, שלום. רק שיש לב שמח, כן, ליהודים, אז יש סיכויים לשלום. הנקינה, מלחמה, ריב. אז שיש לב שמח שלום. ויש עוד הרבה הרבה על העניין הזה. אתם רואים שיש המון חומר, המון חומר. ממש לא מקווה. אולי אפשר למצוא את הספר עוד, זה ספר הרבה זמן, אולי נעשה אותו מחדש, בגלל שמאוד חשוב. מה שמאוד חשוב, גם אמרנו שסוגי הגימטריות הם קשורים לעולמות שלומים, כן? יש גימטריה קטנטנה, עולם העשייה הקטנה, עולם היצירה, או הרגילה, מיקום אותיות. זאת אומרת, זה הכל, הכל קשור בעולמות. בכל מאוד מעניין זה שמיקום האותיות שמחה, כן? מה, עוד שין, עוד ה-21, בין ה-13, חטא 8 ו-5, ביחד זה שווה 47. שזה השם מאוד חשוב, צירוף של שם השם מקיים, זה כנגד הכתר, הבנה, ויוד כבבקה, כנגד תפארת, מה שמרמז שאף שמחה מחבר את שני סוגים אלה, כלומר זה המוח, כמובן, והלב, כן. מאוד מעניין לציין, שבני יששכר מביא שהגימטריה של שמח 348 זה גימטריה של קול ודיבור. קול ודיבור בגימטריה שמח, קול מרמז את הפנימיות, דיבורות החיצוניות כבכל כן. מה שמחה היא ביטוי של הפנימיות, הדיבור הזה, שירה כמובן. זה מאוד מעניין, וכלומר זה באמת הרעיון של הקיה, כי איזה פנימיות כבר ידוע, קטע ויוד כבב כזה התפארת שהלב שמוציא את זה החוצה. כל זאת, כן, ספר עמוך, המון חומר.
מים, מה זה שיר, מה זה זמר. עוד המלבי אומר משהו מעניין, ששיר היא תוצאה של הכרה והשגחת השם בטבע. כן, נו, חלק מהעבודה של שחקה, להכיר את ההשגחה, להיות בטבע, דווקא כל העניין של הטבע, המילים כולם רואים את השגחת השם. ואילו הביטוי מזמור שייך לשירי אהבה כתוצאה מראיית ניסים על טבעיים. שיר בשמחה, מזמר וצחוק, שיר מקורו לפי הסוד בין שירה, מסוימת כי שיר בה, מביא לידי נשירת הקליפות החומריות מהנשמה. וכדומה לקח זמר, מלשון זמירה וקצירה, מלמד על כוח הזמר, לזמר עריצים ומעצרים חומריים, לפתוח את הנשמה להביאה לדבקות עם שורשה העליון. מכאן חשיבות זמירות שבת כמובן לעורר את הנפש, חשיבות מיוחדת של הזמר לחזק את הזיכרון. מעניין שהדבר מתגלה מרכב המילה זכור, מצירוף האותיות כף רש, הניתן להרכיב את מם, הלא מם זה מכף רש. אז ככה שהמילה זכור למעשה זה כף רב ורש, זכור. כלומר זכור זה זמר, בגלל שהכף רב זה מם. זה הגמרא אומר, כדי לזכור כל הקורא בלא נעימה, כאילו עליו נאמר חוקים לא, לתת להם חוקים לא טובים, כלומר סיכרו בנעימה. אומר המרשם משהו מעניין, הלא הוא מביא שם פסוק הגמרא, כן, גם נתתי להם חוקים לא טובים. אומר המרשם, איך מוזיקה משנה את המצב? אם אומרים ככה, נתתי לכם חוקים לא טובים, משהו שנתן להם חוקים לא טובים, הקדוש ברוך הוא. אומרים, נתתי להם חוקים לא טובים? מה, אתם חוקים לא טובים? אתם חוקים מצוינים? מה הם מתלוננים? אם כן, יותר ויותר חומר בלי סוף. שמחה ושלום, הקשורים זה ממש לא יאומן, החומר, אמונה, יסוד השלווה כמובן. שינות האמת והשלום, כמו זה הזוהר אומר, את בתדקשות. עצב, כעס, פוגם בעין, עין זה עיון, כל הכועס, חוכמתו הולכת ממנו. כוח המחשבה, כפי שאמרנו, זה מחשבה עם חלבי שמחה ו... אושר גם, אתה מועטי עוד של ראש, שהראש בסדר, יש אושר. שהראש לא בסדר, שקפות למכונות, אז רחוקים קצת מהאושר. ראש ואושר, אושר ושבת, יובן, האושר, אותיות אחרי אושר באלף וטובו, זה שבת. ראשין, אלף וד, שין תף, אושר ושבת, ראש ושבת, מראש מקדם, נסוחה. וחיי טבע מביאים עצב, כן? עצב וטבע בעצם מתיות מאוד דומות, בגלל שהצדק זה 90 וטבע זה 9, כן? אדם חי חי טבע בלי רוחניות, וזה כמובן. זה מקור העצבות, זה המלאק. עונג ונגע, ביטחון, טוב חן. יהיה, ראש המקור רפואה, אמרנו גם. לפי הארי הקדוש, שורש של רפואה זה פאר, פאר, התפארת, הרמוניה, הולך ביחד. כן, הרמוניה, יושר. עושה את האדם פאר, אז הוא מרגיש פאר. ודקה, דקה, דיכאון, דוחף את האלף, נשמה למטה, לא נותן לה ליפול. אמונה, יסוד פריחה, וכל זה רואים את זה בגימטריות מעניינות ביותר. זמר ושיר וזיכרון, כמו שאמרנו. חידושים מביאים לשמחה, גם זה מאוד מעניין, שהיה אות מם 40 ועד הלד, 4. זאת אומרת שהאותיות האלה הן חופפות, בגלל שאנחנו מסתכלים על היסודות. היסודות של האותיות האלה לכן ידוע, כשאדם מתחדש, זה מוסיף לו שמחה.
ידוע מפורסם, כן. לכן בחתן וכלה, אנחנו רואים שבע ברכות. ססון, בשמחה, גבעה, רינה, ביסה, בחדווה. כל ביטוי משקף סוג של שמחה אחרת. ססון ושמחה ישיגו בה. מאוד מעניין מה ההבדל בין ססון. בשמחה נגיד הרבה בתפילות שלנו בסוכות, כן? ססון ושמחה. מה הרעיון פה? אז יש גמרא מפורסמת מאוד תמוהה. מה ההבדל בין ססון וחיה? גמרא בסוכה, שני מינים בשם שמחה וססון מתווכחים ביניהם מי גדול יותר. כן, ממש מתווכחים מי גדול יותר. כל אחד מביא פסוק לסייע לו, שבהם מופיעים שמחה קודם לססון, ופסוקים של ססון קודם לשמחה, כמו ססון ושמחה ישיגו. נעשה יגון והנחה, פסוק אחד במגילה, ויודעים התורה ושמחה, ששמחה וססון קודם, ופה ססון ושמחה. ששון לירך, שמחה לארצך וששון לירך, מה זה ההבדל? הפסוקים אחרים ששים בצאתם, בשמחים בבואם. מזה נראה שהשמחה בהתחלת המצווה, בששון בסוף לכאורה, כן? שמחים בצאתם, בשמחים בבואם. הקשר של שמחה לחמישה, דרך אגב, כן? אתה מתיר חמישה, אתן חמישי, ששון קשור למספר שש, שזה המספר 6 ו-7 ו-8, כל ססון, כל שמחה, כל חתן וכל כלה. ססון לחתן, שמחה לכלה. הכלה מתחילה מכינה, כן? לכן יש לה שמחה. החתן, שבשבילו השמחה פתאומית, לומד לפני זה, מתרכז, דברים מוכנים, ואז שהולך לחנה, סס! כך אומר רב שמשון פרגיר, שסס זה כמו צס, סס לו פתאום, השמחה באה פתאום. מה, מי שבאמת מקונן כמו שצריך לחתונה, זה לא מזג לתזמורת ולזה, הוא דואג רוחנית, מכין את עצמו, לומד, וכשבא הזמן לחתונה זה פתאומים. המלבים על ישעיהו, למדלת א', בירור מילים אומר שששון הוא הפעולה החיצונית שנושאת להראות שמחה, כמו טוב וכינור ומחול וכדומה, והשמחה והגיל הם נפשיים לבד, שהשמחה היא השמחה התמידית הרצופה, והגיל הוא על דבר שמתחדש כמו נסיעה או בשורה טובה. כפי פירוש הנבוש אמר לי גם פירשו הרב קוק, רב צדוק, נגרסים, אסתר, טוב הרבה, מה הרעיון? רב נחם מנדל נשוי הכלל בססון לידי גישה יראה ושמחה על ידי אהבה מהמדרים. טוב, דברים עמוקים מאוד, מה ההבדל בססון ושמחה. ופה הרחבנו בזה, כן, אפשר לקרוא את זה. על פי הקבלה, ססון ביסוד, כמו שאמרנו ססון זה כמו סס שף, היסוד, שמחה במלכות חמישה כמו שהיה. כמו שהאות A, מלכות, מתאים למשיח בן יוסף יסוד, ובן דוד, מלכות פנימי, יסוד חיצוני, מלכות, שם ישמעאל אומר ששון, ורבי אבא מתווכחים, האם התורה יכשר לשמחה, כמו ככה הוא מסביר, השם ישמעאל, מה המחלוקת שם, לגבי השמחה בקראים. אז זה אומר, מתווכחים, רבי אבא, כמו רבי הקראים מתווכחים, האם התורה היא הכשר לשמחה או שהשמחה היא הכשר לתורה? והנה היא שמחה, היא אהבה, אהבה לאדם בדרגת יישוב הדעת, וששון הוא אהבה פתאום. אמר כתוב, ששון אוכל לברתך, כמצא של הרב, המציאה היא דבר פתאומי לאדם. טוב, הגר מסביר אחר מה זה להתאים הרב ושמחה. כל דברים שדורשים הרבה זמן לראות ולהתבונן בזה, אבל זה דברים שהחבלו בספר של מסוד השמחה, ש...
זה כנראה עזר כבר מהשוק, אולי אפשר למצוא אותו באוניברסיטה והספרייה. כבר אולי נתפיס את זה מחדש, בגלל שדברים כל כך חשובים, בעיקר של סוכות, של ממש השמחה זה זה. הרמב״ם אומר, זה עיקר שמחה, נשמח, כן, שלא יהיה, הרמב״ם אומר, שלא יהיה מצב הרוח לא טוב בסוכה הזה. חושב את זה דברים, כל אחד מרחיבים בזה, כמה חשוב השמחה. וכשהשמחה היא כמו שצריך, אתם מביאים בהרבה מקומות, אז היא תמשיך הלאה, כן, כן. תמשיך לכל השנה כולה, עבורה בהרבה ספרים. אם כן, חלק קטן מספר סוד השמחה שכתבנו בשנה הקודש. כן, כתבנו אותו מטרה להורא את החשיבות העניין השמחה בחיי האדם. כי על כן סגורתה גדולה עבודת השם בלימוד התורה. השמחה משמשת כגשר בין בני אדם שונים, מיסוד האחדות. הביטוי על כך, שמחה, חתן וכלה. הרי הקדוש שמע לחיים ביטל שאת הכל הסגול שלו תגבי שמחה. כן. טוב, ייתן השם באמת שנזכה לשמוח. אבל השמחה האמיתית יביא לנו כנראה המשיח, ולכן משיח זה יותר שמח. אומר בנותי אבי ש... המשיח ישמח אותנו. כמובן. שנראה את האמת, שנבין את האמת. ואין שמחה כהתרת הספקות, שהמשיח יגלה לנו את כל הסודות, אפילו את הסוד של פרה אדומה כתוב. אז נהיה שמחים, נכיר באמת. כן, דברים מעניינים, לקראת חג הסוכות, שלוש שמחות אמרנו. ובאמת ייתן השם שנהיה אח שמח. אומרים, אז זה אח בא למעט, למעט לא שמחה של עוללות לצערנו, של ריקנות, אלא שמחה אח אמיתית ונקייה. אם כן, שיהיה לנו חג שמח, שנזכה באמת להרבה הערות. הבאנו בספר, מה שאומר רבנו בחייה, שהאותיות סוכה זה כמו סחור, עסקה, שרה שירתה ברוח הקודש, מת כל סוכן, שאפשר לזכות לרוח הקודש, כמו שמחת בית השבע, שהם לא ישנו, למה הם לא ישנו? כדי לנצל כל רגע. לא לישון, אפשר כל כך הרבה להשיג בסוכות, שלא כדאי לישון. ללמוד ולחוש את האור המיוחד של הסוכה, של חג הסוכות. אבל העיקר להתבונן, להתבונן בדברים, זה הכי חשוב, כן? לא להיות שטחי, לא להתבונן בדברים ולראות את הדברים בצורה נכונה ואמיתית, לא שטחית לצערנו, שמביאה את האדם להשקפות לא נכונות, מעוותות, מצומצמות. אם כן, ניתן השם באמת שנלמד דברים מעניינים, שהוא ככה בחומר על סוכות, וכדאי לדעת מה מסתתר בסוכה, איזה אור אדיר, איזה סגולות שאנחנו צריכים אותם מאוד בימים האלה. כן, סוכות, ידוע מפורסם השמר הבא הגאון ופורסם שגוג ומגוב. וסוכות, לא, למה? משה השמר. שהכוחות הרע מרגישים שהם הולכים ופוחתים, זה מעצבן אותם מאוד. לכן עושים מלחמה. ככה מביא השם ישמעאל. טוב, חג הסוכות, הרבה הרבה קטנו בספר סוד המסתורים, ברוך השם שהרב אלבא שם זצ"ל בהקדמה, הבאנו אותו, אומר שספר חשוב, ברור זה דברים שקטנו מהמון מקומות, גם באנגלית, מסכיל גלורי. שבת הפסטיבל, דברים חשובים ביותר שמשתקפים בלשון הקודש. אם כן, שיהיה חג שמח, שמחה שלמה, ונזכה שהמשיח יוסיף את השמחה לשמחה
במהרה בימינו אמן.